אז מה קורה קיוברים? כאן גיימס קיובר, והיום אנחנו הולכים ללמוד איך לפתור 2 על 2. בואו נתחיל. אז בתחילת הסרטון דבר ראשון נבלגן את הקובייה, נגיד הקובייה אצלי מבולגנת ותבלגנו את הקובייה שלכם לבינתיים. ואני עכשיו מחפש את האדג' הזה, לדבר הזה אנחנו קוראים אדג' לקובייה אחת כזאתי. ועכשיו אנחנו צריכים לחפש אחד לבן, הנה אני מצאתי כזה לבן. אנחנו רוצים שהכל יהיה לבן. אז עכשיו איך אנחנו עושים את זה? אנחנו מחברים. אנחנו מחפשים למטה פה אדג'ים שיכולים להיכנס לפה. נגיד עכשיו במצב אצלי אין לי שום אדג' למטה שיכול להיכנס לכאן, אז אנחנו מחפשים פה למטה. נגיד הנה יש לי פה אחד שהוא אדום וכחול, אז לנו יש פה גם אדג' אחד שהוא כחול וכתום, אז הכחול הזה צריך להיכנס לפה כדי שיהיה כחול כחול. אז אנחנו עושים את זה שזה אמור להיכנס לפה, ואנחנו עושים למטה לצד, למעלה מחזירים, למטה לצד, למעלה מחזירים, למטה לצד, למעלה מחזירים, עד שזה נכנס לנו. ועכשיו שזה נכנס לנו אנחנו עושים את זה ככה, אנחנו מחפשים למטה עוד אדג'ים לבנים, נגיד עכשיו הנה מצאתי, אז עכשיו אנחנו צריכים לחפש אחד שיש בו אדום וירוק, אז עכשיו אנחנו מחפשים, הנה יש לנו פה אדום ואדום, אז אנחנו עושים לצד, למטה, לצד, מכניסים. ועכשיו חסרנו עוד אדג' אחד והלבן הוא פה, אז עכשיו אנחנו עושים כמו בפעם הקודמת שהאדג' היה פה למטה, ואנחנו עושים למטה, לצד, למעלה להחזיר, למטה, לצד, למעלה להחזיר, למטה, לצד, למעלה להחזיר, למטה, לצד, למעלה להחזיר. אז עכשיו שעשינו את הכל פה ויש לנו פה כתום כתום, כחול כחול, אדום אדום וירוק ירוק, אז אנחנו הופכים את הקובייה. ועכשיו שהפכנו את הקובייה אנחנו צריכים להגיע למצב הזה, ושהגענו למצב הזה אנחנו עכשיו צריכים שיהיה לנו את המצב הזה שיהיה רק אדג' אחד למעלה שהוא צהוב. אז אם יש לנו אדג' אחד למעלה שהוא צהוב, אז אנחנו צריכים לעשות למעלה לצד למטה לצד למעלה לצד לצד ומחזירים למטה. ועכשיו לא קרה כלום, אז אנחנו עושים את זה עוד פעם. האדג' צריך להיות מצד שמאל שלנו, ואנחנו עושים למעלה לצד למטה לצד למעלה לצד לצד ועושים ככה, מחזירים. נגיד לדוגמה עכשיו אני פתרתי, זה לא אמור לקרות, אבל עכשיו אני אבלגן את הקובייה כאילו לא למטה לצד, ועכשיו אנחנו עושים את זה עוד פעם למטה, עוד פעם לצד, למטה, כך, למטה, ואחרי זה אנחנו מחזירים את הצריח שעשינו ופתרנו את הקובייה. אז עכשיו מה שעשינו זה היה טוב, אז עכשיו בואו נגיע לחלק שאם נגיד לא קורה לנו את זה ואין לנו את החלק הזה, אז אנחנו עושים את אותו דבר, אנחנו עושים למעלה לצד, למטה, לצד, למטה צריח, פעמיים למעלה, לצד, למטה, לצד, למטה, למעלה כאילו, לצד, למטה, ומחזירים את הצריח. עכשיו לדוגמה לא קרה לנו המצב הזה, ונקננו למצב הזה שאין לנו אפילו אדג' אחד למעלה שהוא בצהוב, והגענו למצב כזה. אז אנחנו עושים למעלה, לצד, למטה, לצד, למעלה, לצד, לצד, והגענו למצב כזה. עכשיו אנחנו עושים עוד פעם למעלה, לצד, למטה, לצד, למעלה, לצד, לצד. ועכשיו שעשינו את זה, עוד פעם הגענו לאותו מצב, אז אנחנו עושים עוד פעם למעלה, לצד, למטה, לצד, למעלה, לצד, לצד, למטה. ועכשיו אנחנו מנסים לחפש עכשיו דרך אחרת כדי שיגרום לנו שיהיה לנו את הדבר הזה. אז עכשיו נגיד אני עשיתי עוד פעם למעלה, לצד, למטה, לצד, למעלה, לצד, לצד. אז עכשיו הגיע לי החלק הזה, אנחנו שמים אותו בצד שמאל, ואנחנו עושים למעלה, לצד, למטה, לצד, למעלה, לצד, לצד. ועכשיו לא קרה כלום, אז אנחנו שמים את זה כאן, ואנחנו עושים עוד פעם, מביאים את זה לצד שמאל שלנו, ועושים למעלה, לצד, למטה, לצד, למעלה, לצד, לצד, ובום. אז אנחנו עושים את למעלה, לצד, למעלה, לצד, לצד, עד שיוצא לנו החלק הזה, ואנחנו שמים אותו בצד שמאל שלנו למטה. אז עכשיו שאנחנו עושים את זה, אז נגיד עכשיו אני אגיע לאותו חלק, ונגיד עכשיו אם יצא לנו החלק הזה,
ואנחנו נתקלנו בחלק הזה שיש לנו 2 כאלה והכל צהוב. אנחנו רוצים שהכל יהיה צהוב, אבל עכשיו אנחנו רוצים לפתור את ה2 על 2, אז אנחנו מחפשים 2 אג'ים מחוברים, שיהיה פה נגיד כחול, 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 או שיהיה פה כתום, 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 או שיהיה פה ירוק, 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 או אדום, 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 אדום. במקרה שלנו יצא כחול, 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 אז אנחנו עושים ככה, למעלה לצד, למטה לצד, למטה, ואנחנו עושים פה צריח, מוזיזים את זה, ועושים פעמיים למעלה, ואנחנו עושים למטה, כאילו לא למטה, לצד, ועכשיו אנחנו עושים את זה עוד פעם למטה, עוד פעם לצד, למטה, כך, למטה, ואחרי זה אנחנו עושים, מחזירים את הצריח שעשינו, ופתרנו את הקובייה.